פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ואתחנן. כידוע לכולם, פרשת ואתחנן תמיד באה בשבת שלאחר תשעה באב. הטור בסימן תקח, כותב הטור סימנים לגבי קביעת המועדים. כותב הטור פקדו ופסחו, ובמעוברת סגרו ופסחו, מנו ועיצרו, צומו וצלו, עמדו ותקעו. דיברנו על הכלל הזה כמה וכמה פעמים כבר, דיברנו על כך בהרחבה לפני פסח, דיברנו על כך בהרחבה לפני שבועות. כאשר הטור מביא סימנים, יש בפרשיות וקביעתם לגבי מועדים מסוימים, יש איזו משמעות. ולכן כותב הטור פקדו, זה שאתה קורא פרשת צו לפני פסח יש איזו משמעות, זה שאתה קורא פרשת מצורע לפני פסח יש איזו משמעות, זה שאתה קורא פרשת במדבר מנו ואחר כך יצרו יש איזו משמעות, וזה שאתה צם תשעה באב ולאחר מכן פרשת ואתחנן שעוסקת בתפילה יש איזו משמעות. והשאלה, מה המסר שמבקש הטור להעביר לנו לגבי הסימנים האלה? מי ששם לב, יש שוני בין מה שהטור מביא לגבי כל קביעת המועדים לבין עניין תשעה באב. בכל אחד מהמועדים הוא קודם כל מזכיר את הפרשה, ורק לאחר מכן הוא מזכיר את החג. פקדו, קודם כל צו, ואחרי זה פסח. מנו, קודם כל פרשת במדבר, ואחרי זה עצרת. כשהוא מגיע לגבי תשעה באב, הוא לא אומר איכה ואחרי זה תשעה באב. הוא אומר צומו, קודם כל תשעה באב, ורק לאחר מכן צלו, רק אחר מכן מגיע פרשת ואתחנן שעוסקת בתפילה. לכאורה יש הבדל עצום, משום שהוא מדבר לגבי קביעת מועדים. המועדים, הוא מדבר כאן על פסח, הוא מדבר על שבועות, הוא מדבר על ראש השנה. תשעה באב עדיין לא מועד, ויהיה בעזרת השם מועד לעתיד לבוא, כמו שנאמר בנביא שהקדוש ברוך הוא עתיד להפוך את צום הרביעי וצום החמישי לששון ולשמחה, אבל זה עדיין לא מועד. אבל אני חושב שמונח כאן מסר, שהמסר שמונח כאן בדברי הטור מלמד אותנו יסוד נפלא בעבודת השם. כותב הטור, אנחנו עדיין אין לנו בית מקדש. ישבנו על הרצפה, קוננו על החורבן, התפללנו, ביקשנו, קראנו קינות, למדנו מדרשי חז"ל, הבנו את הכמיהה שלנו לבניין בית הבחירה, אבל לא זכינו, עדיין לא נבנה בית המקדש. אומר הטור, דע לך שאומנם אין בית המקדש, אבל יש צלו. התפילה באה במקום בית המקדש. מה העניין של בית המקדש? עניין של בית המקדש זה הקרבת הקורבנות. אם אין לך הקרבת הקורבנות, אבל יש לך תפילה, התפילה באה במקום הקורבנות. אומר לך הטור, צומו, צמת, לא נבנה בית הבחירה, אבל אל תתייאש. לא איבדת את היכולת להקריב קורבנות. אמנם אין לנו קורבנות, אבל נו שלמה פרים שפתנו. אומר הטור, צומו וצלו, זה המסר שמונח כאן. ראיתי השבוע במוות, רבי משה מיטרני בספרו בית אלוקים, יש לו שער תפילה, בפרק י"ז בשער התפילה, הוא מדבר על העניין של התפילות שאנחנו מתפללים ומבקשים מהקדוש ברוך הוא שישלח לנו גואל. ובהתחלה הוא כותב, טעם התפילה שאנו מתפללים על הגאולה והישועה, גם כי בעוונותינו הרבים עברו אלף וכמה מאות שנים ועדיין לא נתקבלה התפילה. הוא לא כותב כמה מאות, אבל מתקופתו לבד כבר חלפו 500 שנה. אנחנו כבר 1943 שנה מחורבן בית שני ועדיין בית המקדש לא נבנה. הוא שואל, אנחנו מתפללים כל יום שלוש תפילות ביום ומבקשים מהקדוש ברוך הוא כל כך הרבה בקשות, ברכת גואל ישראל ומהר לגואלנו ותשכון בתוך ירושלים עירך וצמח דוד עבדך, כמה שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא בקשות שיבנה בית המקדש ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים, כמה תפילות, כמה מיליוני תפילות נאמרו כבר במשך 1943 שנה עם תחינות ובקשות לקדוש ברוך הוא שיבנה את בית הבחירה, ולמה זה עדיין לא נבנה ומתי זה ייבנה. כותב כאן רבי משה מיטרני דבר נפלא,
למה העניין שצריכים הרבה לבקש על בית המקדש? כי להיות העניין גדול הערך, צריך ריבוי תפילות דור אחרי דור, כדי שתקובל תפילת הגאולה. ובהיות נשלמות התפילות, הצריכות והידועות לא יתברך, אז בדור ההוא תקובל תפילתם. נגיד שידוע שהתפילות שצריכים כדי שיבנה בית המקדש, צריכים מיליארד תפילות. אני רק מביא את זה כדוגמה. עד שלא יהיה מיליארד תפילות, בית המקדש לא ייבנה. כותב גם הרב מיטרני בספר, אבל דע לך שכאשר יגיע הזמן שבו יושלם סכום התפילות הנצרכות, תקובל התפילה, ואז ייבנה בית המקדש, לא בשביל התפילה ההיא. אם בדור מן דור מן הימים ייבנה בית המקדש, ואז יגידו באותה שנה נבנתה בגלל התפילות של אותו דור, אז דע לך שלא, זה לא בא בגלל התפילות של הדור הזה, כי אם יצטרף אותה עם התפילות הקודמות, זה לא בא בגלל התפילה של אותו דור. אם בעזרת השם השנה ייבנה, אז תגידו, ברוך השם, התפילות שלנו בתשעה באב עזרו, בית המקדש נבנה. הוא אומר, לא, היו צריכים 2.5 מיליארד תפילות, עכשיו הושלמה הכמות שצריך לצורך כך. ואז, באופן שכל התפילות הקודמות מועילות גם כן, וכשתתקבל תפילה זו לדור אחרון, כשתצטרף עם הקודמות, הרי היא כאילו נתקבלה תפילת ראשונים, כיוון שהייתה סעד לקבלת תפילה זו. אומר לך, דע לך, יש כמות של תפילות, והכמות של התפילות האלה, ברגע שיגיע העת שהכמות של התפילות תתקבל, בית המקדש ייבנה. אבל אל תגיד אז שבגלל הדור ההוא התקבלה התפילה. לא, זה הדור ההוא והדור לפני זה, ושני דורות לפני זה, וארבע דורות ושמונה דורות. כל הדורות שקודמים מצטרפות למסה של התפילות. כך כותב המבית בספרו בית אלוקים בשער התפילה בפרק י"ז, ומקדיש פרק שלם לנושא התפילה על הגאולה. מה? נו? הוא לא מפרס, הוא מצפת. הוא היה בגליל העליון. קראו לו רבי משה בן רבי יוסף מיטרני, מחבר ספר קריאת ספר על הרמב״ם ושו"ת מבית, אשר אורות זרח בשנת ה' אלפים ר' פ' ה'. מה? בתקופה הזאת, 500 שנה בערך אחורה. טוב, רבותיי, מה שאנחנו רוצים להוציא מכאן זה יסוד אחד. חשבתי לאור הדברים שלו לקשר את העניין, לפרשת השבוע. לכאורה, כל אחד שואל שאלה, לאור מה שכתוב במדרשים. משה רבינו התפלל לקדוש ברוך הוא 515 תפילות בבקשה להיכנס לארץ ישראל. חז"ל מביאים במדרש רבה, התחנן משה רבינו כמניין ואתחנן, 515 תפילות ביקש משה רבינו להיכנס. חז"ל אומרים שזה גם גימטריה של תפילה עם י' ביחד, זה גם כן 515. ומשה מבקש ומבקש ומבקש ומבקש, הוא מגיע ל-515, אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, רב לך, אל תבקש יותר, כי אם תבקש עוד בקשה אחת אתה נכנס, ואני מבקש ממך, אל תבקש יותר, כי אם יש אברנה אין סלחנה. אם הקדוש ברוך הוא ידע שהוא לא מתכוון להיענות לבקשה של משה רבינו, אז למה אתה נותן לו להתפלל? כשהוא מתחיל בבקשה הראשונה, תגיד לו, אל תבקש, זה לא רלוונטי, אתה לא תקבל להיכנס. הקדוש ברוך הוא נותן לו להתפלל 515 תפילות, כשהוא מגיע אחת לפני שהתפילה הולכת לענות, אומר לו, תפסיק. אז בשביל מה אתה מבקש? תגיד לו את זה על התחלה. הוא מתחיל ביום הראשון, על שלוש תפילות הראשונות, תגיד לו, משה, אל תתאמת, זה לא יעזור, אתה לא תיכנס, אם יש אברנה, אין סלחנה. ונגמר הסיפור. הוא נותן לו להתפלל ולהתפלל ולהתפלל, לבקש ולבקש, שהוא מגיע לפני התפילה, שהוא עומד לענות, אומר לו, רב לך, לא יותר. זה בא ללמד אותנו, ואנחנו נראה את זה אולי בהמשך. אין תפילה שהולכת לאבדון. כותב המבית, מיליארדי תפילות שהתפללו על בית המקדש, כל זה נצרך לבניין. כי הקדוש ברוך הוא קבע סכום של תפילות, סכום של דמעות, כדי שבית המקדש ייבנה. וכשייבנה, לכל יהודי תהיה שם חוליה. יראו כמה דמעות הוא הוריד, כמה תפילות הוא בכה, כמה זה בכה, הכל יצטרף לחשבון הגדול. הקדוש ברוך הוא רצה באמצעות משה רבינו ללמד אותנו שיש עניין להתפלל גם אם התפילה לא נענית. ואם נזכה בעזרת השם, בסוף השיעור אני אתייחס לזה. לפני שנגיע
לנושא המרכזי, אני רוצה לפתוח ברעיון נפלא שכותב אותו כאן האור החיים הקדוש. משה רבינו פותח: ויתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, השם אלוקים, אתה אכילות להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה, אשר מאל בשמיים ובארץ אשר יעשה כמעשיך כגבורתך. ואז משה רבינו מבקש את הבקשה: אברנה ואראה את הארץ הטובה אשר בעבר הירדן, ההר הטוב הזה והלבנון. מי שרוצה לראות את נוסח התפילה של משה רבינו, יראה פסוקים בפרשת וזאת הברכה, יראה דפים שלמים במדרש רבה בפרשת וזאת הברכה, את התחנונים שמבקש משה רבינו מהקדוש ברוך הוא. דברים נוראים. הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא להיכנס בתור בעל חי, הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא שיכניס אותו בתור ציפור. זה כבר לא קשור למצוות התלויות בארץ. בהתחלה משה רבינו רוצה, תכניס אותי, שואלת הגמרא במסכת סוטה, וכי לאכול מפריה וכי לסבוע מטובה, הוא רוצה לקיים את המצוות. אמר לקדוש ברוך הוא, שכר מצוות תקבל. אומר משה רבינו, לא, אני מוכן להיכנס גם בתור ציפור. מה יהיה לך ציפור בארץ ישראל? מה תעשה ציפור בארץ ישראל? אז הזכרנו מה שהרב שך, זכר צדיק לברכה, תמיד היה אומר בפתיחה, בירכי קלה, הוא אמר, משה רבינו, מה שהיה אכפת לו זה דבר אחד, לקדש שם שמיים. זה היה מה שעמד למשה רבינו בראש, שאמא אחת תלך עם הילד ברחוב ויגידו, איזה ציפור יפה עשה הקדוש ברוך הוא בעולם, על ידי זה יזכירו את שמו של הקדוש ברוך הוא לטובה. אמר משה רבינו, אני מוותר על כל הגן עדן, רק רצוני לקדש שמו יתברך בעולם. זה רצוני, כך אמר הרב שך, לבאר את בקשתו של משה רבינו. בחז"ל כתוב שמשה רבינו כל כך הרבה התחנן, עד שהוא אגוגה עשה עיגול על האדמה ואמר, אני לא זז מפה עד שלא תענה לבקשתי. לבש שק ונתפלש באפר, דברים נוראים שחז"ל אומרים. עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא ציווה על מלאכי השרת, הכריז הקדוש ברוך הוא בכל שער ושער של רקיע ורקיע ובכל בדין ובדין, שלא יקבלו את תפילתו של משה רבנו. כוח התפילה של משה רבנו המפקיע רקיעים, הקדוש ברוך הוא ציווה לסגור את כל הרקיעים בגלל תפילתו של משה רבנו. הפרשה שלנו באה ללמד אותנו כלל בהלכות תפילה, ולכן מי ששם לב, הפרשה פותחת: ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. שואלים חז"ל, יש 10 לשונות של תפילה, 10: שבעה, צעקה, נעקה, רינה, פגיעה, ביצור, קריאה, ניפול. למה משה רבינו בחר בוואתחנן? למה תחינה זו הייתה בקשה של משה רבינו? כולם יודעים, תחינה הכוונה מאוצר מתנת חינם, אבל למה הוא בחר בנוסח הזה וואתחנן אל השם? שאלה שנייה, שואל האור החיים הקדוש, מה זה בעת ההיא? בעת ההיא משמע שזה היה סגולה מיוחדת לעת ההיא. רש"י כותב, העת ההיא לאחר שהוא כבש את ציחון ואוג, זה היה הזמן שבו התחיל משה רבינו להתפלל. אם כתוב בעת ההיא משמע שזה זמן מסוגל, שואל האור החיים, איזה זמן מסוגל היה בעת ההיא? שאלה שלישית, הוא שואל, מה פירוש הדבר בעת ההיא לאמור? משה רבינו מספר שהוא התפלל, לאמור פירוש הדבר שהוא צריך להגיד לבני ישראל, וידבר השם אל משה לאמור, אני רוצה מה שאני אומר לך תגיד הלאה. ואתחנן אל השם בעת ההיא, משה רבינו מדבר עם הקדוש ברוך הוא, מה זה לאמור? כתוב כאן שהקדוש ברוך הוא רצה, משה רבינו רצה ללמד אותנו מהו סדר התפילה. תסתכל ממה שאני התפללתי, אחרי שתסתכל ממה שאני התפללתי, גם אתה תתפלל בצורה הזאת. ואתחנן אל השם בעת ההיא, אתה רוצה לדעת איך מתפללים? לאמור, אני אגלה לך את צורת התפילה. זה מה שכתוב כאן. מהו צורת התפילה? כותב האור החיים הקדוש, א' כל, ואתחנן, שיעמוד כעני העומד על הפתח, כאומרו תחנונים ידבר רש. הבקשה הראשונה צריכה להיות כמו אני. אף אחד הקדוש ברוך הוא, הלשון של חז"ל במדרש, אין לאדם כלום אצל בורו, הוא לא חייב לך שום דבר. אתה בא אליו כעני, כמו שאנחנו נאמר בעזרת השם, כבר אנחנו נכנסים לימים הנוראים. כתוב בהלכה שהחל מט"ו באב, באגרות השלומים, יש לאחל אחד לשני כתיבה וחתימה טובה. אז זה מילא כך כתוב, בט"ו באב מתחילים כבר ימי הרחמים. ולכן כתוב, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממך? מה? זה הבקשה של שואל ממך. מתי אנחנו מתחילים לשאול? 45 יום, זה הבקשה. מה? מה זה 45? מתחילים ימי הרחמים 45 יום לפני ראש השנה. אז אם ככה מתחילים את הבקשות, מה נאמר בסליחות? כדלים וכרשים דפקנו דלתיך, אנחנו באים כמו עניים על הפתח. אומר הבאר משה מאוז'רוב,
יש גמרא במסכת בבא בתרא בדף י, אומרת הגמרא, רבי אליעזר הויהי פרוטה לעני והדר מצלי. לרבי אליעזר היה מנהג, והמנהג שלו היה לתת קודם כל פרוטה לעני ואחרי זה ללכת להתפלל, לא לשים בקופה צדקה, לחפש עני ולתת לו צדקה. שואל הבר מוישה מאוז'רוב, למה צריך עני? אפשר לשים את זה בקופה. אומר הבר מוישה, פשוט מאוד, הוא רצה לסדר לעצמו את ההרגשה איך צריך לעמוד לפני הקדוש ברוך הוא. כשאני עומד בפתח בית הכנסת ומבקש שקל, ואתה רוצה נותן לו, לא רוצה לא נותן לו, והוא מבקש רחמים ואתה מוציא שקל ונותן לו, רבי אליעזר רצה להשריש בעצמו שהוא בא להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, זאת הרגשה של אני שבא לבקש שקל מהקדוש ברוך הוא. ירצה ייתן לך, לא ירצה לא ייתן לך, בקשה שלך ממנו היא כמו שאני מתחנן, תן לי שקל, כך צריך להיות צורת הבקשה. והתחנן לשון תחנונים מאוצר מתנת חינם, הוא לא חייב לך כלום, זה היסוד הראשון. לא שבן אדם בא, נעמד ב-18, אומר מגיע לי, מגיע לי, יש לי סדרה של בקשות. אין לו לאדם כלום אצל בורו, הוא לא חייב לך שום דבר. אתה בא אליו כעניים וכרשים, אתה בא כמו אני, דפקנו דלתיך דופקים. ככה הרגשה שאדם צריך לבוא, יסוד ראשון של אור החיים הקדוש. ב' והתחנן אל השם בעת ההיא. אומר אור החיים הקדוש, לבקש ממקור הרחמים, לא לבקש משום כוחות אחרים, רק אל הקדוש ברוך הוא. אמנם אנחנו אומרים את זה כל יום, אנחנו אומרים את זה אני מאמין באמונה שלמה שהבורא יתברך שמו, לא לבדו ראוי להתפלל ואין ראוי להתפלל לזולתו, אבל אנחנו גם מזכירים בנוסח התפילה, מי שאומר בסליחות את הנוסח הזה, לא כולם הסכימו לנוסח הזה, מכניסי רחמים מכניסו רחמנו, שומע תפילה הכניסו תפילותינו, משמיעי תפילה השמיעו תפילותינו, פונים אל המלאכים, יש כאלה שהתנגדו לומר את זה. אתה לא מבקש לא ממלאך מיכאל ולא מגבריאל, אתה מדבר אך ורק עם הקדוש ברוך הוא. זה נפקא מינה גם כשהולכים לקברי צדיקים, לא לבקש מהצדיק שום בקשה. אתה יכול לבקש מהקדוש ברוך הוא שבזכות הצדיק שקבור כאן יביא לך ישועה, אבל לא להגיד רבי שמעון בר יוחאי, באתי אליך להתפלל, תבקש מהריבונו של עולם שיחוס עליי. אל תפנה לרבי שמעון בר יוחאי, תפנה אל הקדוש ברוך הוא, לא לבדו ראוי להתפלל. אומר אור החיים, זה משה רבינו רצה ללמד אותנו. ואתחנן אל השם, אתה מדבר אל הקדוש ברוך הוא, אתה לא מדבר אל שום שליח אחר מבעל ידי הקדוש ברוך הוא. הדבר השלישי, בעת ההיא, יש בכל תקופה יש זמן שמסוגל בתפילה, אף על פי שקרוב השם לכל קוריו, לכל אשר יקראו באמת, עם כל זה יש זמנים מסוגלים. מתי זה ימים מסוגלים? אומרת הגמרא במסכת ראש השנה, שהימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים, דרשו השם בהימצאו קראו ביותו קרוב. שואלת הגמרא, מתי זה יותו קרוב? אומרת הגמרא, מראש השנה ועד יום הכיפורים זה ביותו קרוב. מראש חודש אלול שמשה רבינו עלה למרום, זה זמן מסוגל. יש זמנים מסוגלים ועיתות מסוגלים, כותב אור החיים הקדוש. פירוש הדבר, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, בעת רצון, כל זמן יש לו עת רצון, ואומר אור החיים, זה משה רבינו ביקש. הדבר האחרון, לפרש את מה שאתה אומר, ואתחנן אל השם בעת ההיא לימור, כשאתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, תסביר לו מה אתה רוצה. לכאורה, הדבר הזה הוא פלא, אני צריך להסביר לקדוש ברוך הוא מה אני רוצה? הוא יודע יותר טוב ממני מה אני רוצה. ושואל את זה כבר בעל ספר האיקרים, רבי יוסף אלבו, יש לו שיחה שלמה על העניין הזה. אומר אור החיים הקדוש, כן, מסדר התפילה, תדבר עם הקדוש ברוך הוא, כדבר בן אל אבא. הבן אומר לאבא, אבא אני צריך כסף, הוא גם אומר לו למה. אומר לו, אבא אני צריך לקנות נעליים, צריך לקנות עניבה, צריך לקנות חולצה, צריך לקנות כיפה, והוא מסביר לו למה הוא צריך כסף. הוא לא אומר, אבא תן כסף. תגיד מה אתה רוצה, אתה מבין שאתה רוצה, תסביר מה אתה רוצה. אומר אור החיים, זה הכוונה, למור, תפרט מה אתה רוצה. מביא אור החיים הקדוש מדרש רבה שמופיע באסתר הבא, פרשה זין, עוד חב דלת. מעשה באדם אחד, שהיה הלך בדרך, והיה לו קשה, הסתובב לו הקרסול, הלך בקושי, אז הוא אמר, ריבונו של עולם, כמה אני יודה לך אם תמציא לי חמור. טוב, כעבור כמה דקות עבר שם איזה קצין אחד, איזה קלגס אחד, שהחמורה שלו המליטה עיר קטן, נו, והעיר הקטן הזה בקושי זז, רק עכשיו נולד, הוא רואה את היהודי, אז הוא אומר, בוא רגע יהודי,
זה בקושי זז, אני רואה אתה פנתר. תעשה טובה, קח את העיר הזה על הכתפיים. אומר המדרש, ביקש חמור, קיבל חמור. רק הוא לא אמר למה הוא צריך חמור. היה צריך לומר, ריבונו של עולם, אמצא לי חמור לרכב עליו. הוא לא אמר לרכב, אמר תביא חמור. קדוש ברוך הוא שמע לך לתפילה, קיבלת חמור, אז עכשיו חמור אחד סוחב את החמור השני. תסביר מה אתה רוצה. אומר האור החיים הקדוש, זה מה שכתוב. ואתחנן אל השם והיית היא לאמור, תסביר מה אתה רוצה. אל תבקש חמור. אתה מבקש חמור, ריבונו של עולם תביא כסף. ייתן לך כסף, אבל לרופא שיניים, מה אתה צריך את זה? תגיד, ריבונו של עולם, אני צריך כסף, כי אני רוצה לנסוע לצימר, רוצה לנוח, להחליף כוחות. תסביר מה אתה רוצה. דבר אל הקדוש ברוך הוא כדבר בן אל אביו. אלה ארבעת הדברים שכותב האור החיים הקדוש ללמוד מהפסוק הראשון בפרשה. שאלה טובה שאלת. אחרי השיעור אני אקח אותך לסיור בלי נדר. עוד שעה? מה זה צימר? שאלה טובה. האור החיים הקדוש לא מסביר, אני לא תחפש שם. טוב. רבותיי, אנחנו רוצים להתקדם לעניין המרכזי שאנחנו רוצים לעסוק בו. בגמרא במסכת ברכות, דף למד, לומדת הגמרא מהקטע שהפסוק הראשון בפרשה, הפסוק השני בפרשה, כיצד אדם צריך להתפלל. דורש רב שמילוי, לעולם יסדר אדם שבחו של הקדוש ברוך הוא ואחר כך יתפלל. לפני שאדם עומד בתפילה, קודם כל צריך לשבח את הקדוש ברוך הוא. אחרי שהוא משבח את הקדוש ברוך הוא, מתחיל סדרת הבקשות. וכך אנחנו נוהגים באבות, בגבורות, ובאתה קדוש, אנחנו לא מבקשים בקשות. מתי מתחילים לבקש בקשות? מי אתה חונן לאדם דעת. גם באתה חונן לאדם דעת, לפני שאנחנו מבקשים, אנחנו אומרים שבח. ריבונו של עולם, אתה נותן לאדם דעת, אתה יש לך כוח לתת, לכן חוננו מאיתך, חוכמה בינה ודעת. אבל שלוש ברכות ראשונות לא מבקשים שום דבר. למה? לעולם יסדר אדם שבחו ואחר כך יתפלל. מי שירצה יעיין במוות, הוא שואל בשביל מה צריך את זה. הקדוש ברוך הוא צריך את השבח שלנו. בני אדם צריכים שבח. אומרים לו, תשמע, שמעתי שאתה נדיב גדול ואין כמוך בעולם, ואתה בעל צדקה ואין כמוך, אז תן לי 10 שקל. זה סדר התחנונים שאדם בא. למה הקדוש ברוך הוא צריך את זה? יש על זה במוות מאמר שלם. אני לא רוצה להיכנס לדברים, מי שירצה אני רק מפנה אותו. למה בציחה שלמה, מאמר שלם בשער התפילה, להסביר מה זה סדר התפילה הזה. אומרת הגמרא, מאיפה לומדים שאדם צריך לסדר שבחו ואחר כך להתפלל? מנהלן ממשה, דכתיבה את חנן אל השם בעת ההיא. קודם משה אומר שהוא מתפלל, אבל קודם הוא משבח אותו. השם אלוקים, אתה אכיל אותה להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה, אשר מיאל בשמיים ובארץ אשר יעשה כמעשיך וכיבורותיך. אחרי שהוא משבח את הקדוש ברוך הוא, באה הבקשה. אברנה וארה, קודם כל הוא משבח את הקדוש ברוך הוא. עד כאן דברי הגמרא בברכות דף ל"ב, עמוד א' למטה. בא פני יהושע ואומר, תשים לב שכל הפסוק הזה הוא כנגד ג' ברכות ראשונות ב-18. את גודלך ומעין ברכת אברהם, שהיא מידת הגדולה, מידתו של אברהם אבינו. את ידך החזקה הוא כנגד יצחק, מידת הגבורה, ומזכירים בגבורות שמים. אשר מאל בשמיים ובארץ הוא מעין ברכת הכל הקדוש כנגד יעקב. לאחר שהזכיר את ג' השבחים האלה, של אבות, של גבורות ושל אתה קדוש, אמר אברנה ללמדך, זה מה שהגמרא באה לומר, לעולם יסדר אדם שבחו ואחר כך יתפלל. בא פני יהושע ושואל, מה פירוש הדבר בעת ההיא? ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. מתי משה רבינו התחיל להתפלל? אז רש"י כותב מתי משה רבינו התחיל להתפלל. מתי? כותב רש"י, אחר שנכבש סיחון ואוג. אמר משה, הותר הנדר. מה פירוש הדבר, הותר הנדר אחרי מלחמת סיחון ואוג? כדי להבין את הדברים, מדברים על זה הרבה מפרשים. ידוע לכולם, המשנה בביקורים פוסקת שמביאים ביקורים מעבר הירדן. כך פוסק תנא קמא. זאת אומרת, אם מביאים ביקורים מעבר הירדן, פירוש הדבר שנחלת סיחון ואוג היא חלק מארץ ישראל. אם זה לא היה חלק מארץ ישראל, לא היו מביאים ביקורים. אמר משה רבינו, אם הקדוש ברוך הוא הכניס אותי ונתן לי לכבוש את נחלת סיחון ואוג, ששם גרו בני גד ובני ראובן,
משמע הותר הנדר, הקדוש ברוך הוא התיר את השבועה שלו. הקדוש ברוך הוא אמר לכן לא תביאו, הוא נשבע שאנחנו לא נביא את עם ישראל לארץ ישראל. אבל אם הקדוש ברוך הוא כבר הכניס אותי לנחלת ציחון ואוג, נחלת ציחון ואוג זה חלק מארץ ישראל, כי הרי מביאים ביקורים מנחלת ציחון ואוג, כשיטת הנקם במסכת ביקורים. אם כאן הותר חצי נדר, אמר משה, אם הותר חצי נדר, הותר אולי הותר כולו. אומר רש"י, והתחנן אל השם בעת ההיא, מתי זה היה? כשהוא כבש את ציחון ואוג. מתי הוא כבש את ציחון ואוג? כתוב במפורשים שמלחמת ציחון ואוג הייתה בחודש אלול. זאת אומרת שהתפילה של משה רבינו להיכנס לארץ ישראל התחילה בחודש אלול בשנת ה-40, שישה חודשים לפני שמשה רבינו נפטר. ככה על פי רש"י, כך על פי המפרשים. בא פני יהושע ואומר לו, אני אגיד לך מתי הוא התחיל להתפלל. מתי הוא התחיל להתפלל? מהתאריך שבעזרת השם נהיה ביום שני הבא. מט"ו באב התחיל משה רבינו להתפלל. אומר הפני יהושע חשבון אדיר, ראיתי שאותו חשבון כותב התפארת יונתן לרבי יונוס הנבישיץ. דבר נפלא. אומר הפני יהושע, מט"ו באב בבוקר הוא התחיל להתפלל. כמה זמן יש מט"ו באב עד זין אדר, היום שהוא נפטר? כמה זמן? אומר חשבון פשוט מאוד. מה? תכף נראה. קודם כל הוא עושה חשבון פשוט. יש לך שישה חודשים. אלול, תשרי, חשבן, כסלו, טבת, שבט, שישה חודשים. שלושה מלהם 30 יום ושלושה מהם 29 יום. שישה חודשים, שיש לך אחד מהם מלא, אחד חסר, כמה זה ביחד? 6 כפול 3, 180. אתה מוריד שלושה ימים, קיבלת 177. תוסיף לזה 16 יום של חודש אב, הרי התחיל להתפלל בט"ו באב, יש לך 16 יום. 16 יום וזין באדר, 16 ועוד 7 ביחד 23, הוא נפטר בזין באדר, 16 ועוד 7, 23, 177 ועוד 23, כמה זה? 200, חשבון מאוד פשוט. תוריד מזה, אומר הפני יהושע, שבתות, 28 שבתות יש לך במשך הימים האלה, במשך 200 יום יש 28 שבתות. אם אתה מוריד 28 שבתות, יש לך 172 יום שהוא יכל להתפלל. עמד משה בתפילה שלוש פעמים ביום. שלוש פעמים כפול 172, כמה זה? 516. 172 כפול 3 זה 516. אומר הפני יהושע, אבל הוא לא התחיל בערב ט"ו באב, הוא התחיל מהבוקר. אם הוא התחיל בבוקר, תפילה אחת הייתה חסרה לו. אז זה בדיוק 515 תפילות. מתי הוא התחיל בט"ו באב? מט"ו באב עד יום הפטירה של משה רבינו, 515 תפילות. כך אומר הפני יהושע. בא תפארת יונתן ואומר, זה לא מסתדר. למה? כי בתוך הימים האלה גם היה ראש השנה, יום כיפור וסוכות. גם בימים האלה לא מבקשים. מי שירצה יעיין בתפארת יונתן עם הביאור שלו, דברים נפלאים. אבל בכל אופן כך מביא הפני יהושע. חמישה תפילות ביום כיפור, וכנגד מה? אבל יש לך בסוכות שאתה לא יכול לבקש. אם כן ביקשו, עד לחמש, אבל צריך להוריד יום אחד של סוכות. טוב, עד כאן דבריו של הפני יהושע. אומר הפני יהושע, אמר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, אני מבקש ממך לא להמשיך לבקש. אם תבקש עוד בקשה אחת, אתה תיכנס. למה? אומר הפני יהושע חשבון אדיר, בשמיים ישנם שישה בתי דינים של מידת הדין. הוא סומך את דבריו על גמרא במסכת שבת דף נ"ה, על פסוק שמופיע בספר יחזקאל בפרק ט', והנה שישה אנשים באים מדרך שער עליון. אומרת הגמרא, מי אלה? אומרת הגמרא, ומי נהיו שישה אנשים? אמר רב חסדא, זה שישה בתי דינים של מידת הדין. מי אלה? קצף, אף, חימה, משחית, משבר ומחלה. אלה שישה בתי דינים שישנם בשמיים למידת הדין. אומר הפני יהושע, מידת הדין קרויה בשם אלוקים. אלוקים בגימטריה 86. 86 כפול 6 כנגד שישה בתי דינים של מידת הדין זה 516. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו בתפילה 515, אני מבקש ממך לא לבקש יותר. כי אם אתה תבקש עוד תפילה אחת, אתה מכניע את שישה בתי דינים של מידת הדין. ואם תכניע אותם, אני כבר לא אוכל לעצור, אני אהיה חייב להכניס אותך לארץ ישראל. אבל אם יש סלח נא, אין אעברה נא,
אם אתה מבקש שאברנה אין סלחנה, דע לך שאני חייב לקבל את התפילה, כי הכנעת את השישה בתי דינים. אבל הוא אומר לו, אתה תרוויח להיכנס, אבל עם ישראל לא ימחה לו על חטא העגל. אומר משה רבינו, ימות משה ומאה כיוצא בו, ולא תיפול ציפורן מציפורנם של ישראל. עד כאן דברי הפני יהושע. מה? התפילה האחרונה שלו, בזין באדר התפילה האחרונה. בתפילה האחרונה, ב-516. כן, רחום וחנון? בי"ג מידות. טוב, בכל אופן, הפני יהושע לא כותב את זה. הפני יהושע לא כותב. טוב, בכל אופן, זה מה שכתוב בפני יהושע. הבאנו רק את הדברים כדי להסביר את היסוד הנפלא. רבותיי, הפני יהושע עושה חשבון מדהים. 515 תפילות, מיתו באב עד זין באדר. ישנו ספר נפלא על פרשיות השבוע, קוראים לו אמרי שמאי. את הספר הזה כתב רבי שמאי גינזבורג. גאון, יש לו רעיונות נשגבים על פרשת השבוע. מצאתי רעיון נפלא. הוא לא מביא את הפני יהושע, הוא אומר, ואתחנן אל השם בעת ההיא, מתי זה היה? ט"ו באב. הוא אומר, אני אגיד לך למה מוישה רבינו התחיל להתפלל בט"ו באב. פשוט מאוד. אומר האמרי שמאי, רש"י מביא את זה בעמוד האחרון של מסכת תענית, זה מופיע גם במסכת בו בבשרה, ברשב"ם, אני אמר את הדברים כפי שהם כתובים במדרש. המדרש מספר בפתיחה לאיכה, מספר המדרש, שלאחר שהקדוש ברוך הוא אמר שכל מי שדיבר על ארץ ישראל וכל מי שבכה בלילה הוא בליל תשעה באב לא ייכנס לארץ ישראל, כולכם תמותו במדבר. כל ליל תשעה באב היו 600,000 איש חוברים קברים, זה היה בשנה הראשונה. נכנסו לתוך הקברים, כל אחד חפר על הגודל שלו, הוא מדד, הוא ידע את הגודל שלו, אמר 1.80 מטר, הוא ידע בדיוק כמה הוא צריך לחפור. מחט באב חפר את הקבר, בלילה הלך לישון. הלך לישון, ושם הוא מת, 15,000 בשנה ראשונה. בבוקר אמר להם משה רבינו, צאו מקבריכם. 585,000 יצאו, 15,000 נשארו בפנים. אפילו לא הלבישו אותם תכריכים, חיסו אותם ככה עם האפר, וכך נגמר. זה גמרא במסכת בבא בתרא, שרב אבר בר חנה ראה את מתי מדבר, הוא ראה אותם בלי תכריכים, הם שכבו, הפרקדן, אומרת הגמרא, שכבו על הגב, ודמו כמבסמו, גמרא מפורסמת מאוד. אם ככה יוצא שאפילו לא כיסו אותם, כיסו אותם בלי תכריכים ובזה נגמר. שנה אחרת, מה עשו? שוב חפרו בורות, 585,000. אז אם זה באותו מקום, אין בעיה, כל אחד יודע איפה הוא שכב שנה שעברה, הוא נכנס עוד פעם. אם עברו מקום, כל אחד חופר בור חדש. נכנסים 585,000. בבוקר אומר משה, צאו ממקום קבריכם, 570 יצאו. שנה אחרי זה נכנסו 570, יצאו 555. שנה אחרי זה נכנסו 500, יצאו 540. 525, 510, פוחת והולך כשיטת בשמאי. כל שנה פחות 15,000 איש. עד כאן דברים ידועים ומפורסמים. הגיעה השנה האחרונה, עומדים להיכנס לארץ ישראל, הגיעה השנה האחרונה, ליל תשבוב, נכנסים כולם לתוך הקבר. רבותיי, תארו לעצמכם, סתם לתאר את זה, איך היה נראה ליל תשבוב במדבור? אם כל ליל תשבוב נכנסו לקברים, בשנה הראשונה 600,000 איש נפרדים מהמשפחות שלהם, כל אחד לא יודע מחר חוזר או לא חוזר. לברך את אשתו, לברך את הילדים, לכל אחד לא היה 15 ילדים. כל אחד, 100-150 ילד, לברך אותם, להיפרד מכל אחד, להשאיר לו צוואה, אל תעשה מה שאני עשיתי, אל תתאמר נגד משה רבינו, דיברתי נגד ארץ ישראל, אל תנהג, אתה נכנס אל אורת, כל אחד מתוודא, איזה צעקות היה שם מכל האוהלים. נכנסים לקבר, בבוקר יוצאים. כמה יוצאים? 585, טרח מכסים. שנה אחרי זה, 585,000 נפרדים. שנה אחרי זה, 570, ככה כל הזמן. הגיעה השנה האחרונה, ואז נכנסים לקבר, משה רבינו אומר, אין כבר להגיד צאו מקבריכם, כי הוא בטוח שכולם מתים. באים עם הטוריה לכסות, כולם עיניים פתוחות, מחכים לקריאה. מה קרה? לא יודע, לא יצאה הנשמה, כל הלילה חיכינו שתצא. לא יצא. נו, מה עושים? לא יוצאת הנשמה. לא יצא. אמרו, כנראה טעינו בחשבון. כנראה שהיום היה ליל חטא,
מחר יהיה לתשעה באב. נו, ניתן להם עוד יום שלם ללמוד תורה, להיפרד עוד פעם מהילדים, שוב פעם וידוי, שוב פעם אשמנו בגדנו, שוב פעם פרידה, ולברך את הילדים, מברכים, נכנסים לקבר. בבוקר, כל הלילה מחכים שהנשמה תצא, לא יוצא נשמה. בבוקר באים לקבור אותם, לחצות אותם, כולם עיניים פתוחות. מה קורה? כנראה שטעינו, הכנסנו אתכם כבר בזין באב, טעינו. ככה זה נמשך, עד מתי? עד ט"ו באב. ט"ו באב ראו לבנה במילואה, אמרו, או, גמרנו, נגמר, הקדוש ברוך הוא ויתר לנו על האבון הזה שלא ניכנס לארץ ישראל, ניכנס לארץ ישראל. ראיתי במפרשים ששואלים שאלה יפה, מה זאת אומרת, למה היו צריכים לחכות את ט"ו באב? בי"ג, בי"ד, אי אפשר היה לראות שהלבנה כבר לא בצורה של בננה. הרי בטת זה בצורה של בננה קצת יותר רחבה, אבל בי"ב כבר הלבנה כמעט במילואה, בי"ג עוד, מה חסר כבר? צריכים לחכות לט"ו באב כדי לראות את הלבנה במילואה? כך ראיתי מישהו שמאיר. הוא כותב תשובה מאוד יפה. הוא מביא רבנו בחיה, לא הספקתי לבדוק את זה היום, הוא מביא רבנו בחיה, שרבנו בחיה מביא בשם רבנו, בשם רבנו חננאל, שכל ה-40 שנה במדבר הם לא ראו ירח. למה? כי היו ענני הכבוד מכסים אותם, והם קידשו רק על ידי חשבון ולא בראייה. הם לא ידעו מה נעשה בירח. בי"ט הקדוש ברוך הוא פתח להם, ואז הם ראו את הירח במילואו, הם הבינו שאז הקדוש ברוך הוא מחל להם. לפני זה הם לא ראו, כי הם היו מכוסים בענני כבוד. כך ראיתי מישהו שאומר תשובה נפלאה. רבותיי, על פי זה נוכל להבין יסוד נפלא. בט"ו באב נורא למוישה רבינו שהתבטלה הגזירה שאלה מתי מדבר ימותו. למה באמת הם לא מתו? מה קרה? מה הקדוש ברוך הוא הרי נשבע שהם לא ייכנסו לארץ, למה הם לא מתו? ישנו וורט ידוע שמובא בשם רב חצקל לוינשטיין. ישנה תפילה שבן אדם מתפלל, הוא נמצא בצרה, הוא מתפלל, אבל הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, אומר בוא שם תעזור לי, אבל הוא גם משתמש באמצעים אחרים. הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא עזרה, אבל הוא גם פונה לעזרה של אחרים. זו השתדלות שצריך לעשות כל אחד לפי הדרגה שלו. יש דרגה עילאית שהנפש החיים מבטיח שאדם שבוטח בקדוש ברוך הוא בלבדו, אתה הורית לדעת כי השם הוא אלוקים אין עוד מלבדו, ולא תולה ביטחונו באחר, רק בקדוש ברוך הוא, כמו שהוא כותב, אין עוד מלבדו, אדם שבוטח בקדוש ברוך הוא באופן אבסולוטי, מובטח לו ששום דבר לא יזיק לו. כך מבטיח הנפש החיים, הוא בדוק ומנוסה. בוא נאמר, ניקח כמשל, אדם יש לו, נכנסו חוליה של מס הכנסה אליו לחנות. נו, רחמונא לשנינו. לא עלינו שיש חנות או לא עלינו שיש מס הכנסה? עלינו מס הכנסה, עלינו שיהיה חנות, אבל לא מס הכנסה. זה אתה מתכוון. טוב, נכנסים מס הכנסה, יש לו פתק בחנות למעלה, אין עוד מלבדו. יש לו, כתוב לו בגדול, גם על המשקל כתוב לו, עיניים להם ולא יראו. זאת אומרת, הוא מגן על עצמו עם כל הפסוקים שיש סביב העניין. איך שנכנסים, הוא אומר, אין עוד מלבדו, אין מלבדו, אין מלבדו. כל שאלה ששואלים אותו, אומר, אין עוד מלבדו, אין מלבדו. תבקשו, תבדקו, קופה, אין עוד מלבדו. הוא כל הזמן חוזר על זה, כי הוא יודע, נפש החיים הבטיח, שאוי ומי שמאמין בקדוש ברוך הוא, שום דבר לא יקרה לו. תוך כדי זה שהם מחפשים, והוא רואה שהם מתקרבים לאיפה שהם צריכים לא להתקרב, אומר, מה קורה אם הם עולים על זה? מה קורה? אומר, אם הם עולים על זה, אני מכיר את דוידוביץ', הוא מכיר חוליה 6 במס הכנסה, הוא חבר טוב של, בעזרת השם, כמה לירות, מעטפות, אם זה הלך אצל אולמרט, למה לא ילך בחוליה 6? ילך בעזרת השם. אין עוד מלבדו, רגע, אין עוד מלבדו. אבל תוך כדי אין עוד מלבדו, הוא חושב, מה יהיה אם אין עוד מלבדו? מה יהיה אם חס וחלילה אין עוד מלבדו? לא יהיה אין עוד מלבדו. אז יהיה חוליה 6 במס הכנסה. הוא מכיר מישהו שמכיר את מישהי שהיא פקידה של היושב ראש, שיכול לסחוב את התיק בלי שירגישו. זה יעלה לו 10,000 שקל, אבל אין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו, רק אתה. אומר הנפש החיים, זה לא הולך ככה. אין עוד מלבדו, פירוש דבר, אין עוד מלבדו. אין לך שום דבר אחר חוץ מהבורא יתברך. זאת ההבטחה של הנפש החיים שזה מצליח. אבל
אני רוצה לקחת את הנושא לכיוון אחר. רחמון אליסטן, הוא מגיע לבית חולים, לא מרגיש טוב. לחצים בחזה, אין עוד מלבדו. שום רופא, אתה רופא על בשר מביא לעשות. אבל אם חס וחלילה לא, אני אזמין את דוקטורט מהצינטורים, אני אדבר עם הרב פירר, יסדר לי, אין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו, אבל אם לא, אני יודע איך להגיע. אין עוד מלבדו, אבל. זה לא נקרא פנייה אך ורק לקדוש ברוך הוא. פנייה אך ורק לקדוש ברוך הוא, מה שדיברנו פעם שיחה שלמה, על דבר שנקרא תפילת היתום. תפילת היתום, כמו שכתוב בפסוק בפרשת משפטים, אם ענו תענה אותו, אם צעוק אצעק אליי, שמוע אשמע צעקתו. אומרים המפרשים, למה שמוע איתה? אם ענו תענה, צעוק יצעק, שמוע אשמע. כי היתום, כותב הרמב"ן, אין לו למי לפנות, רק אליי. כל אדם אחר פונה לכולם. היתום אין לו למי לפנות, הוא פונה רק אליי. זה אומר הקדוש ברוך הוא, מי שתולה את תקוותו רק בי הוא נענה. רבותיי, בואו נחזור לדור המדבור. 600,000 איש נפרדים מנשותיהם, מבניהם, נכנסים לקבר. הוא שוכב בתוך הקבר ואומר, ריבונו של עולם, יש לי בקשה, למה אני צריך למות בשנה הראשונה? למה? אני בן 21 בסך הכל. יש פה זקנים בני 60, 59. הם חיו כבר מספיק, שימותו הם ראשונים. הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא שלא ימות. יש לו גם בקשה ריאלית, אומר, למה שאני אמות? אני בן 21. יכורה מגיע לי 40 שנה, אני צריך למות בשנה האחרונה. יש לו סיכוי אחד מ-600,000 שהוא ימות הלילה. הוא מתפלל. אבל אומר, ריבונו של עולם, הרי למה שאני אחד מ-600,000? למה שאני אהיה בדיוק הראשון? אז הוא מתפלל. אבל התפילה שלו היא לא תפילה מעומק הלב. זה מתקרב והולך עד שמגיע בשנה אחת לפני האחרונה, יש 30,000. 30,000 נכנסים לקברים, אומר ריבונו של עולם, יש לי 50% שאני מת, 50% שאני חי. אבל למה אני צריך למות? שימותו אלה. אני לא כל כך בכיתי, שאמרו המרגלים. קצת עשיתי רחץ, אבל בכיתי, לא בכיתי. אלה בכו הרבה יותר, צריכים למות קודם, תן לי עוד שנה. כשמגיע השנה האחרונה, כבר אין מה לחכות. בשנה האחרונה זהו. כאן מתחילה להיות צעקה אמיתית, אומר ריבונו של עולם, תושיע אותי, זה השנה האחרונה. אומרים בשם רב חצקי לוינשטיין, שזה בדיוק הייתה הבקשה. ריבונו של עולם, אנחנו מבקשים ממך בקשה אמיתית שתשאיר אותנו עוד שנה. ברגע שבאה הבקשה האמיתית הזאת, אמר הקדוש ברוך הוא, הבקשה הזאת תענה. לכן נשארו ה-15,000 האחרונים. בא הספר אמרי שמאי ואומר רעיון גאוני. משה רבינו היה בטוח שאם הקדוש ברוך הוא נשבע, אי אפשר לבטל את השבועה. אי אפשר. אז אם הקדוש ברוך הוא נשבע, לכן לא תביאו, ולכן זה לשון שבועה, אין סיכוי שניכנס לארץ ישראל. הראיה, אהרון אחי מת כבר, הוא לא נכנס. אמר משה, גם הקדוש ברוך הוא נשבע ש-600,000 איש לא ייכנסו לארץ ישראל. כל מי שדיבר שרה בארץ ישראל, כל מי שבכה בלילה, הוא לא ייכנס. אומר הספר אמרי שמאי, אבל בט"ו באב גילה משה רבינו, שגם מה שהקדוש ברוך הוא נשבע שלא ייכנסו לארץ ישראל, הצליחו לבטל את הגזרה הזאת. אמר משה רבינו, אם 15,000 איש האחרונים לא יסתלקו מן העולם, אז אני עכשיו יכול לבקש שגם הגזרה עליי לא תתקיים. זאת אומרת, מט"ו באב, היום שבו התבטלה הגזרה, זה היום שבו משה רבינו התחיל להתפלל. הפני יהושע עושה חשבון, כי 515 מתחיל מט"ו באב. אומר הספר אמרי שמאי, זה לא בגלל זה, בגלל שבט"ו באב התגלה למוישה רבינו שבכוח התפילה אפשר לבטל גם שבועה. אמר משה רבינו, ואתחנן אל השם בעת ההיא, מט"ו באב הוא התחיל ללמוד שאפשר לבטל שבועה באמצעות תפילה. אומר הספר אמרי שמאי, עכשיו תבין טוב מאוד שאלה ששאלנו לפני שבועיים בפרשת מעשה. שאלנו בפרשת מעשה, למי שעוד זוכר, שאלנו למה אהרון לא ביקש אריכות ימים. אומרים לו, אתה מת, כותב הרמב"ן, באותו בוקר הוא הקריב תמיד של שחר, הקריב קטורת, הקריב קורבנות ראש חודש, הכין את המנורה להדלקה של בן הארבעים, בא אליו מוישה רבנו, אמר, אהרון, בוא, לאיפה הולכים? למות.
הוא לא נופל ולא מתעלף ולא מבקש ערכה. למות, בבקשה, איפה? באור ההר. הולכים. עולים בהר, כתוב בחז"ל. הלך משה, אהרון ואחיו אלעזר. קרא הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת ואמרו, בואו, בואו, בואו. אתם רוצים לראות מה זה הקדש יצחוק? תראו, הנה. הולך הגדול אחר הקטן ולא אומר מילה. דיברנו על זה בהרחבה גדולה, פרשת מעשה. אני לא צריך לחזור על זה. שאלנו למה הוא לא התפלל. אחד התשובות שאמרנו, למי שזוכר, אמרנו שמוישה רבינו מת בלי בנים. כך הוא בעצמו אומר שם במדרש ביאלקו שימויני. אמר משה, ריבונו של עולם, כשמתה מרים, אני ואחי טיפלנו בה. כשמת אהרון, אני ובנו טיפלנו. כשאני אמות, אין לי לא אח ולא אבא ולא בן. כל הילדים שלו מתו בחייו, כך כותב הרד"ל בפרשת ויחי. אז אין לו ילדים. אומרים המפרשים, ואחרי זה הראו לי שזה כתוב בשם בן משפחתו של אבס יוסף. הוא אומר את זה במפורש. למוישה רבינו לא היו ילדים שימשיכו אותו, לכן הוא ביקש שיאריכו לו את החיים. אהרון הכהן היו לו ילדים. אם היה לו ילדים, הוא אומר, ברא קרא דאבוה, זה ממשיך. ככה אומרים המפרשים. אומר הספר אמרי שמאי, יש לנו פשט חדש לגמרי. אם אהרון לא ביקש, מסיבה פשוטה, הוא לא ידע שאפשר לבטל את השבועה של הקדוש ברוך הוא. מתי הוא נפטר? הוא נפטר בראש חודש אב. מתי נודע למוישה רבינו שאפשר לבטל? בט"ו באב. אהרון מת קודם, 15 יום קודם, אז הוא לא ידע שאפשר לבטל. אם הוא לא ידע שאפשר לבטל, הוא אומר, מה, אם הקדוש ברוך הוא נשבע, הוא יבטל את השבועה? הוא לא יבטל את השבועה, אז אני לא מבקש. אומרים המפרשים, יסוד נפלא. אנחנו יודעים שהתאריך היחידי שמופיע בתורה, מתי נפטר בן אדם, אנחנו לא יודעים מתי נפטר אברהם אבינו. ברא בראש השונה, הוא נפטר בתשרי, נפטר בניסן, בקבולה כתוב שהוא מת בכלל בחודש טבת, שנאמר תיקבר בשיבה טובה. אנחנו לא יודעים מתי הוא נפטר. אהרון, התאריך היחידי שכתוב בראש חודש אב. על פי זה תירוץ פשוט מאוד. אם הוא היה נפטר בתמוז, התורה לא הייתה כותבת מתי הוא מת. היה כתוב שהוא נפטר בחודש הרביעי, בלי תאריך. כמו שכתוב אצל מרים, שהיא נפטרה בחודש הראשון. לא כתוב באחד לחודש. למה אצל אהרון כתוב באחד לחודש החמישי? על פי זה פשוט מאוד. כי אם התורה לא הייתה כותבת באחד לחודש החמישי, היינו אומרים שהוא נפטר ב-15 באב. והוא נפטר ב-9 באב. למה? כי הוא נכנס עם כולם בתוך הקבר, והוא מת כיוון שגם הוא היה שייך לחטא המרגלים. והתורה לאפוקי, אהרון לא שייך לזה. מה התורה כותבת? הוא נפטר בחודש אב, אבל לא בתשעה באב. מתי הוא נפטר? בראש חודש, כדי שלא תקשר אותו למרגלים. אם ככה, יש לנו כאן ביאור נפלא, מדוע אהרון לא ביקש, כי הוא עדיין לא ידע שאפשר לבטל. מתי זה נודע? בט"ו באב. אם זה נודע בט"ו באב, התחיל משה רבינו לבקש. בכל אופן, אלה היסודות הנפלאים. בפעם הקודמת שדיברנו על אהרון הכהן, במהלך הזמן ראיתי כמה תירוצים שרבותינו אומרים על אהרון הכהן, סתם פשוט ליישב את הדברים. בספר כלי חמדוש למהר"ש לניאדו, הוא כותב שמשה רבינו ביקש ואהרון לא ביקש. למה? כותב המהר"ש לניאדו, אחרי זה ראיתי שגם המגלה המוקס כותב את זה, אהרון חזר בחזרה בגלגול. כך כתוב, הוא חזר בתור עזרא הסופר. עזרא הסופר, כותב המגלה המוקות, היה גלגולו של אהרון הכהן. אז הוא אמר, מה יש לי לבקש להיכנס לארץ ישראל? אני בסוף אכנס לארץ ישראל, אמנם לא אני, אבל עזרא הסופר, שזה הגלגול שלי, ייכנס, הוא ייכנס ויקיים את המצוות התלויות בארץ. אבל מוישה רבינו, הוא כותב, שזה סופם של גלגולים, כי משה רבינו לא התגלגל יותר. למה הוא לא התגלגל? כיוון שמשה זה ראשי תיבות, משה שת הבל, זה הגלגולים של מוישה רבינו. הוא היה הבל, אחרי זה הוא היה שת, אחרי זה מוישה. משה רבינו לא חזר להתגלגל. אם משה רבינו לא חזר להתגלגל, לכן הוא ביקש, ברנה, מילא אהרון הכהן נכנס בתור עזרא הסופר, אז למילא הוא לא צריך לבקש, כי הוא ימשיך הלאה. אני לא, אז אני רוצה להיכנס לארץ ישראל. טוב, יש עוד כמה תירוצים, אבל זה לא הנושא שלנו. רבותיי, אני רוצה רק לעמוד על עוד נקודה אחת, ומכאן להגיע אל נושא שקשור אלינו. ישנו ספר אוזניים לתורה, של הרב סורוצקין. בפרשס מסי, שואל הרב סורוצקין, תגיד, איך זכו ה-15,000 האחרונים להינצל? אז אמרנו, בכוח התפילה. אומר הרב סורוצקין, בוא אני אגיד לך. התורה כותבת בפרשס מסי, שאהרון נפטר בשנת ה-40 לצאת בני ישראל מארץ מצרים. למה זה חשוב לך שזה בשנת ה-40 או שנות ה-40? דבר שני, התורה בפרשס חוקס כותבת
שויבכו אותו כל בית ישראל. את אהרון הכהן בכו כולם, למה? הוא היה אוהב שלום ורודף שלום, כולם אהבו אותו. אומר הספר אוזניים לתורה דבר גאוני. הגמרא בשבס בדף קופי אומרת הגמרא, כל המוריד דמעות על אדם כשר מוחלים לו על כל עוונותיו. אז הוא אומר דבר נפלא, אם מוחלים לו על כל עוונותיו, מתי בחרו? באותו רגע שאהרון נפטר. אם כולם בחרו שנאמר ויבכו אותו כל בית ישראל, אז תמחה להם על חטא המרגלים. לכן ה-15,000 האחרונים לא מתו, כיוון שהיות וכל המוריד דמעות על אדם כשר מוחלים לו על כל עוונותיו, לכן הוא נשאר בחיים. כך כותב הספר אוזניים לתורה. רק נשאלת השאלה, אם נמחה לכולם על העוונות, אז למה לא נמחה למשה רבינו? זה השאלה שמתבקשת, אבל משה רבינו זה לא כל כך קשה, כי משה רבינו אמר לו קדוש ברוך הוא, הברא נא וסלח נא, זה קשור לעניין הזה. לכן גם אם נסלח לו, לא נסלח עליין על החטא, רק על החטא של המרגלים. עד כאן היסוד הנפלא שרבותינו מלמדים אותנו. מה? אז למה אלה שהיו שנתיים קודם לא היו כמו שינות שלו? אז התשובה, אז התשובה, זה מה שאומר, אז התפילה באמת הייתה תפילה אמיתית, זה מה שאומר. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיו בדברו. טוב, רבותיי, אם אנחנו נמצאים ואנחנו עוסקים בעניין כוח התפילה, הייתי רוצה לעמוד על שתי נקודות שקשורות לעניין התפילה וקצת להרחיב בהם. אחד מהדברים שצריכים חיזוק זה עניין התפילה, וכידוע לכולם שבתשעה באב אי אפשר ללמוד את הסוגיות הרגילות שאנחנו לומדים. אז בתשעה באב לומדים מדרשי חז"ל שקשורים לענייני החורבן, לומדים את אגדות החורבן בפרק הנזקין, לומדים מדרשי חז"ל. מצאתי שני מדרשים שמאוד עוררו אותי בעניין הזה של כוח התפילה. אם אנחנו היינו כל כך בוטחים בכוח התפילה שהגויים מייחדים לכוח התפילה של ישראל, היינו נראים לגמרי אחרת. אני תמיד הבאתי את הראיה, מה שכתוב בפרשת חוקת. בפרשת חוקת כתוב, וישמע כנעני מלך ערד יושב הנגב כי בא ישראל דרך האתרים. אז כותב שם רש"י, וישמע כנעני מלך ערד והוא יושב הנגב. אם הוא מלך הכנעני, אז איך הוא יושב הנגב? בנגב ישב עמלק, שנאמר עמלק יושב בארץ הנגב. אז אומר שם רש"י בשם הילקוט שמעוני, שהוא בעצם נשאר עם בגדים של עמלק, אבל הוא דיבר לשון כנעני. למה הוא עשה את זה? הוא אומר שם רש"י בשם הילקוט שמעוני, עם ישראל ישמעו מישהו משדבר בלשון עמלק, בלשון של כנעני, הם יבקשו מהקדוש ברוך הוא שישמיד את הכנעני. ישמיד את הכנעני, וזה לא כנעני, זה עמלקי, אז התפילה לא תקבל. תמיד הרש"י הזה היה מקפיץ אותי, אומר, תראה מה זה אמונה של עמלק בכוח התפילה של ישראל. אם הם ישגעו את ישראל וילבישו בגדים של עמלקי ושפה של כנעני, אז הם לא יכוונו. אומר האור החיים לימויר, צריכים להגיד מה אתה מכוון. אז אם הם יגידו שמתפעלים ריבו שלם, תשמיד את הכנענים, הקדוש ברוך הוא לא ישמיד, כי הם ביקשו כנענים וזה לא עמלקים. תראה מה זה כוח תפילה שגוי מאמין שיש לישראל, ועוד מי? עמלק. אני רוצה לקרוא מדרש אגדות החורבן, איכה רבה, פרשה ב' עוד ג'. המדרש כאן מספר על אדם אחד שקוראים לו בן קוזיבה. בן קוזיבה, ככל הנראה הכוונה לבר כוכבא. בן קוזיבה הזה היו לו 200,000 מקוטעי אצבע. מה הוא עשה 200,000 מקוטעי אצבע? מי שהיה רוצה להתקבל לצבא שלו היה צריך לקחת את האצבע, לתת נשיכה ולהוריד את האצבע. יחידה, איך קוראים לזה? 101. 101? לא יודע, זה גימטריה מיכאל, לא? טוב, יחידה 101, אריות הים של המרינס, משהו מיוחד, אלה של בן לאדן. כדי לתפוס, אליי מתקבלים, מי שנותן נשיכה באצבע, מוריד את האצבע. כמה כאלה היו לו? 200,000 מקוטעי אצבע.
שלחו לו חכמים, עד מתי אתה עושה לישראל באנמומים? את כולם אתה הופך לאינבלידים, 200,000 חיילים מקוטעי אצבע. אמר להם, ואיך ייבדקו? אני רוצה להכניס אותם ליחידות המיוחדות. איך אני אכניס אותם? צריך לבדוק אותם. איך נבדוק? אמרו לו, כל מי שאינו עוקר ארז מלבנון, אל ייכתב באיסטרטיה שלך. מה צריך לעשות? הוא צריך לרכב על סוס, הוא רוכב על סוס, עובר ליד ארז מלבנון, תופס את הארז ועוקר אותו. נו, תראה חיילים רוכבים על סוס, צ'ק, עוקרים, לוקחים אותו ועוקרים ארז מלבנון. תנסו, לא ארז מלבנון, תנסו להרים עציץ תוך כדי רכיבה על סוס. בכל אופן, זה היה היחידה, היחידות המיוחדות של בן קוזיבה. בקיצור, הבן קוזיבה הזה היה בלגי וגדול, והוא ביקש מהקדוש ברוך הוא בקשה. היוצאים למלחמה היו אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבון העולמים, לא תסעוד ולא תחשיף. ריבון שלנו, מבקשים ממך, אל תעזור לנו ואל תפריע. איזה בקשה של היחידות המיוחדות של בן קוזיבה. איפה ישבו היחידות האלה? היחידות האלה ישבו בביתר. ביתר זה היה העיר. מה היה עושה בן קוזיבה? היה מקבל אבני בליסטרה באחד מהרכבותיו וזורקן והורג מהם כמה. היו זורקים אבנים על ביתר, הוא נתן ביתה, כדור, טק, ישר על האויבים. 3.5 שנים צר אנדריאנוס על ביתר, 3.5 שנים. היה שם בתוך ביתר, היה שם רבי לזר המודעי. 3.5 שנים הייתה לו בקשה מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם. בכל יום ויום היה עומד ומתפלל מתוך שקו ותעניתו. ריבונו של עולם, אל תשב בדין היום. אני מבקש לך, ריבונו של עולם, אל תדון היום את עם ישראל במידת הדין. לבסוף, 3.5 שנים, שאנדריאנוס יושב שם, נתן דעתו לחזור. אמר, עזוב, די, אלה פה חזקים, עזוב, בוא, נלך מפה בשלום על ישראל. עת אחת קוטאי, הגיע אחד מן השומרונים, גוי אחד מן השומרונים, ומצאו, הוא מצא את אנדריאנוס, שהוא אומר לו, שלום לך, תודה רבה, אני הולך הביתה, עזוב, נמאס לי פה מהמלחמה הזאת, אני נכשל. אמר לו, אדוני, כל יום מן דהדה תרנגולתה מתגעגע בקיטמה לית עד כבישלה. כל היום שהתרנגולת הזאת שקוראים לה רבי לזר המוידוי עומד בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא, לא תנצח אותם. זה לא קשור בגבורה של בר כוכבא, אל תתייחש ליחידת הריות הים, הקילומטר ה-101, היחידה ה-108, שום דבר לא. התפילה של רבי לזר המוידוי זה מה שמציל. נו, אומר לו, בסדר, אז התפילה, מה זה משנה? אני לא מצליח לכבוש תפילה. אם תיתן לי רשות, אומר המנוול הזה, אני אביא לך את רבי אליעזר המוידוי. בבקשה, מברוק, כנס. מיד עליל בבובי דמדינטה, הגוי הזה נכנס לביוב של ביתר, מערכת הביוב של ביתר, אשכה חי דרבי אליעזר, והגיע לבית מדרש רבי אליעזר המוידוי, דבי קיים ומצלי. עומד רבי אליעזר המוידוי מתפלל 18. עובד גרמי לחיש באודני דרבי אליעזר המוידוי. הוא ניגש רבי אליעזר המוידוי באוזן באמצע 18. אמר לו, כל הבית הכנסת רואה, הגיע גוי אחד, אומר לו משהו באוזן. נו, מה יכול להגיד? מלא שבת הוא בא להגיד לו אם מותר להדליק את הגנרטור או לא. אבל זה היום חול. מה הוא אומר לו באוזן? רצו מהר לבר קוזיבה, רצו מהר אליו ואמרו לו, חביבך רבי לזר באי להשלם המדינתא עם אנדריאנוס. דע לך שהדוד שלך רבי לזר המודעי הולך לחתור תחתיך והולך לחתום הסכם שלום עם אנדריאנוס, כמו שרבי יוחנן בן זכאי עשה עם אספסיאנוס. שולח ואייטל ההוא קוטאי, הוא קורא לגוי הזה שאמר משהו באוזן רבי לזר המודעי, אומר לי, מה אמרת לי? תגיד את האמת, מה אמרת לו באוזן? אומר לי, אין אמר לך, מלכה קטל אלה הוא גברה. וילטנה אמר לך, עד קטל אלה הוא גברה. אומר לו הגוי, ממה נפשך אני במלכודת? אם אני אגיד לך מה אמרתי לרבי אליעזר המוידוי באוזן, אני מגלה סודות של מלכות, ואז יהרוג אותי בן קוזיבה. אז יהרוג אותי אנדריאנוס. אם אני לא אגיד, אז מה יהיה? אתה תהרוג אותי. בכל מצב אני מת.
אני מעדיף למות לשלומה של המלכות שלי. לא אגלה לך את הסוד שאמרתי לרבי אליעזר המוידוי באוזן. הביא מכאן בן קוזיבה שהבן אדם הזה בא להגיד סוד לרבי אליעזר המוידוי בשם אדריאנוס, זאת אומרת שהוא משתף פעולה עם אדריאנוס. אומר המדרש, כיוון דחס על רבי אליעזר סלויסי, רבי אליעזר המוידוי גמר להתפלל, שולח והייתי, הוא שלח להביא אותו. אומר לי, מה אומר לך דן קוטאי? הוא שולל רבי אליעזר המוידוי, אומר, היה לך אחד באמצע 18 בא, אמר לך משהו באוזן. אומר לי, לתנא ידע מה לך יש לי באודנה, מאיפה אני יודע מה אמר לי? עשה לי רו באוזן, אני יודע מה אמר. הייתי באמצע 18, זה לא היום 18, כולם מסתכלים בפלאפון מצלצל. 18, הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אז הוא מתבורר רק עם הקדוש ברוך הוא. בספר של החזון איש כתוב, שבא אליו יהודי בראש השונר ביום כיפר, אני לא זוכר מה כתוב שם בספר. הוא בא לשאול אותו שאלה של פיקוח נפש. הוא בא לחזון איש, דפק עליו. באמצע השאלה של פיקוח נפש, החזון איש היה באמצע 18. הוא דפק על החזון איש, חזון איש לא זז. דפק עוד פעם יותר חזק, חזון איש לא זז. והיה פיקוח נפש, הוא ניער את החזון איש. הוא ניער אותו ככה. חזון איש לא היה אחד מארזי הלבנון. חזון איש היה חלשלוש. פתאום החזון איש איתו, פתח את העיניים. נו, מה קרה? כדי להביא אותו מחזרה, להוריד אותו מאוילו מהספשטו של הגשמיאס, היו צריכים לנענע אותו. היום נענוע אחד של טלפון מוציא אותנו מהספשטו של הגשמיאס. טוב, יצור, זה החזון איש. הוא גמר את התפילה, הוא ניגש, אומר לו, מה אומר לך באוזן? אומר, אני יודע מה אמר. אז תגיד מה אמר לך. לא רצה להגיד לו. לדנה ידע מלאך יש לי באודלי, ולא שמענה כלום. ענה בצלוי סיכאים נעמדתי ב-18, מה אתה חושב, אני שומע מה מדברים איתי? ולתנה ידע מהה ואומר, נתמע לרוק זיידה בן קוזיבה. בן קוזיבה התעצבן על הדוד שלו, רבי אליעזר המוידוי. יוהב לאחד ביתה ברגלי וקטלי. נתן לו ביתה אחת וחיסל את רבי אליעזר המוידוי. יצא בת קול ואמרה, רואי רואה האליל עושבי הצון חרב על זרועו ועל אין ימינו. אמרה לו הבת קול, אתה סימית הזרויון של ישראל, אתה הרקת את רבי אליעזר המוידוי, הוא הזרוע, לא 200 קצוצי אצבעות שלך, 200,000, לא קרי הרזים שלך, הוא הזרויון של ישראל, התפילה שלו. לפי כך גרמו אבונות של אותי האיש, ונלכדה ביתר ונעזב בן קוזיבה, והייתיהו ריישל לגבי אנדריאנוס. הורידו לו את הראש והביאו את הראש מתנה לאנדריאנוס. רבותיי, 3.5 שנים מחזיקה העיר ביתר מעמד. במה? בכוח תפילה של רבי אליעזר המוידוי. הגוי הזה אקוטי בשומרון אומר לאנדריאנוס, אתה מיואש, לא 200,000 קצוצי אצבעות, לא 200,000 עוקרי ארזים. התפילה של אדם אחד שנמצא בשקו ותעניתו, מבקש מהקדוש ברוך הוא רחמים. זה מה שמחזיק, זה הביטחון שלנו. גוי כותוי מן השומרון, מן השומרונים, הוא יודע מה כוח התפילה של ישראל. רבוי צה, אני רוצה ללכת עוד מדרש אחד. יש מדרש, מה? לא הבנתי. איך אמרתי? איך רבה פרשה ב' או ד'. אני מקריא איך רבה פרשה ה' עוד ה'. יגענו ולא הונח לנו. נבוכדנצר שחיק עצמות, ציווה לנבוזרדן. בית המקדש נחרב, עם ישראל יוצא לגלות, מגיע נבוכדנצר לנבוזרדן, הוא הוביל אותם בדרך לבבל, ואומר לי, מזהיר אותו נבוכדנצר הזרה, תשמעו אמונה של גוי בכוח תפילה של ישראל. אלוהיהן של אלו מקבל בעלי תשובה. הקדוש ברוך הוא מקבל בעלי תשובה, וידו פשוטה לקבל שווים. כיוון דעת כוביש להון, לא יתיש בכאן דייצלון, דלא יבדון תשובתא. אני מזהיר אותך, אל תיתן להם אפשרות להתפלל כדי שלא יחזרו בתשובה. ולא אהון ירחם עליון, האלוקים ירחם עליהם. והוא גברי נחית בשחור הפין, ואתה, נבוזרדן, תחזור בבושת פנים.
אלא לא תהם מפעלה עליהון, כבדקה שיתון כבקאים חד מנהון, אבינסתי מפס עלי איברים איברים, הוא חתך בן אדם לחתירות ופיזר אותם לפניהם, והיו מהלכים בעל כרחון שלא בטובת ההון. אומר לרבי יהושע בלוי, נבוזרדן הוא אריוך, ולמה נקרא שמו אריוך שהנוהם על השביה כאריה? כיוון שהגיעו לפרט, אמר להון לחיילות השבקון, תנו להם להתפלל. הם הגיעו לנחל פרט, הגיעו לנהרות בבל. אומר נבוזרדן, עכשיו שיתפללו. דמין כדול לת אלוהן חוזר עליהון. מכאן האלוקים שלהם לא יחזיר אותם. הוא שנאמר על נהרות בבל, שם ישבנו גם בכינו. מתי נתנו להם פעם ראשונה לבכות על נהרות בבל? אומר נבוכדנצר, מחריב את המקדש, אומר לנבוזרדן, תיזהר, אם עם ישראל עוצר לרגע ומתפלל, אתה חוזר בבושת פנים. אוי לך שלא תיתן לישראל להתפלל. אם אלה פני הדברים, אנחנו עכשיו מבינים מה הטור אומר. צומו וצלו. מהצום של תשעה באב אנחנו לומדים מה זה כוח של תפילה. כאן אנחנו יודעים גויים כמה מאמינים בכוח של תפילה. הם ידעו מה עם ישראל מסוגל לחולל באמצעות כוח של תפילה. במדרש ביאלקו שימויני, על הפסוק על נהרות בבל, שם ישבנו גם בכינו, מספר המדרש שהגיע ירמיהו, הגיע ביחד איתם, וירמיהו לא ידע מה לעשות, לחזור בחזרה, לא לחזור בחזרה, ללכת איתם לבבל. הוא ישב ושקל כמה דקות, אחרי זה הוא אומר, לא, אני חוזר לירושלים. באותו רגע שהוא אמר, אני חוזר לירושלים, פרצו כל עם ישראל בבכייה, אמרו לנו וירמיהו, על מי אתה משאיר אותנו? למה אתה מסניח אותנו? וגואו כולו מבחיו, שנאמר על נער או יסבובל, שם יושבנו גם בכינו. אומר להם ירמיהו, מעיד אני עלי שמיים וארץ, אילו בכיתם בכייה אחת, ואותכם בציון לא הייתם גולים. את הדמעות האלה שאתם בוכים עכשיו פה על נהרות בבל, הייתם בוכים שם? לא הייתם גולים, הייתם נשארים בירושלים. תפילה אחת הייתם בוכים, כמו שאתם בוכים פה, לא היה חורבן. ללמד אותנו כוחה של תפילה. אין לנו בית המקדוש. עוד שנה תשעה באב חלף ואין בית המקדוש. אבל נשלמה פרים שפתנו, כוח של תפילה. אם כל אחד ואחד יתחזק בכוח של תפילה, ראינו מה זה הכוח של תפילה של מוישה רבינו. ביום שני מגיע ט"ו באב, בעת ההיא, מה זה בעת ההיא? אומר אור החיים, עת המסוגל. מתי זה המסוגל? המסוגל זה ט"ו באב, אז הוא התחיל להתפלל. ננצל את היום הזה לתפילה לקדוש ברוך הוא, שיאמר די לצרותינו, ונזכה בקרוב ממש לגאולה השלמה, והקדוש ברוך הוא ישלח לנו נחמה ויקוים בנו, נחמו נחמו עמי, יאמר אלוקיכם, במהרה בימינו אמן ואמן.